נו, בוא שב כרגע יעקב. יש לנו פה רק שניים שראו אתמול את החודש. ראיתם את החודש אתמול? ראיתי, כן, אפילו יותר שניים. ראיתי את החודש אתמול. כן. מה הגובה? מה הגובה? השמש שקעה בערך בנגיד 10:50, משהו כזה, בערך ב-8 ראיתי אותו, נגיד שתי אצבעות מעל האופק, אני לא קצת קשה לי למדוד. הוא היה די מאוזן, הקרן הימנית הייתה יותר גבוהה מהקרן השמאלית, אבל היה קרוב מאוד להיות מאוזן. אור נחמיה. ראיתי את הירח, אני לא זוכר את השעה המדויקת, אבל זה היה, הירח היה, לא יודע, שני גרופים מהקו האופק. היה ככה יפה, ככה מרוגל, ככה יפה. טוב, אפשר לקדש את החודש. מקודש החודש. מקודש, מקודש, מקודש. מקודש בעברו. אב בדין עומד על רגליו ואומר מקודש. מקודש החודש, מקודש. מקודש.